אני אומר שהפוך, אני אומר שפחד שאתה לא יודע ושחרדה שאתה יודע. לא, אין לזה משמעות. זה שבספר כתוב, אז תעשה לקח טיפקס, תעשה הפוך. מורה מורה שכתוב חרדה, פחד, אין לזה משמעות, זה לא באמת משנה. אתה מסכים, לא, אתה מסכים איתי מה שעושה לא משנה? כן, אתה יודע. כן, אני רוצה להגיד עוד משהו קטן לגבי זה. גם המוגדר, תראה, זה לא כל כך מוגדר, זה נראה לפעמים מוגדר, שזה נראה מוגדר, אבל זה... כן, לכן יש פרק בספר שאומר, אין אף אחד בן אדם בעולם שמפחד ויודע ממה. כי אם תשאל את עצמך, אבל למה אני מפחד מזה? למה? אתה סופר שאתה לא יודע. זה יש, וגם עשינו על זה אפילו וידאו פעם. אוקיי, תמשיכי. יש, תתחילי מההתחלה. יש פחדים מוגדרים, חרדות מוגדרות ממשהו מסוים, ואז הבן אדם שעושה עבודה רוחנית, התבוננות. הוא יכול להתמודד עם הפחד ממוות, מבעלי חיים, או מבדידות, כל דבר שבן אדם... כי יש לו מול מה להתמודד, אבל אז הוא מקלף עוד לבושים, ופתאום הוא בחוויה של חרדה שאין לו הסבר מה זה בכלל. כי מול מה הוא עומד? מול מה הסברתי? מול כל האפשרויות, כי הוא מבין בעצם שכל האפשרויות בפוטנציאל קיימות כאן ועכשיו. וזה באמת. וזה באמת. והוא מבין שזאת האמת. וזה באמת. שכרגע יכול לקרוא לו הכל, כולל הכל. וזה באמת נכון. כמו כל הטוב, יכול לקרוא לו גם כל מה שמדירה. רגע, אבל בהתחלה תוסיפי עוד דבר. לגבי זה שבהתחלה, כשאתה מתחיל לשאול מחויב אפשרי, זה גורם לך להרגיש יותר טוב. כי אתה אומר, זה לא מחויב שאני... כן, תסבירי את זה גם את זה. כי בקליפות הראשונות, אתה משחרר אמונות שאחזת בהן, שהן כבר לא משרתות אותך. אז זה נעלם, כי אתה מבין שזה לא מחויב כל מיני... האמונות שגורמות לך להרגיש רע. משתחררות. אבל אז מה קורה? אבל אז פתאום אתה מבין שגם הדברים שאפילו לא חשבת עליהם יכולים להיות אפשריים. האמונות שגרמו לך להרגיש רע, שחררת אותם. כן. אבל אז מה קורה? שגם האמונות שגרמות לך להרגיש טוב, גם הם משתחררו. גם הם משתחררו, כי אתה חושב שגם הם אפשרי שיתהפכו. נכון. ואז אתה בבעיה. אבל אם לא הייתה לך שום אמונה, תסביר לי גם את הנקודה הזאת שהזמרנו. אם לא היית נאחז בסופו של דבר בשום אמונה, כי אם בן אדם יחקור עוד ועוד, הוא יבין שאין לו בכלל ממה לפחד, אין לו במה לאחוז שם באמונה מסוימת. כי אם אתה לא יודע שום דבר... כי הכל מתהפך ואז לא... כי אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול לפחד. זה ברור, סגור. ואז אתה לא יכול ליהנות. אתה מפחד רק כי אתה יודע משהו. אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול... לא, לא. לא, אם אתה יודע משהו, אז אתה יכול לפחד ממשהו. לא, לא רק זה. אם אתה יודע משהו, זאת אומרת, זה תופסי רע, ואז אני מפחד. אבל אם אתה אומר, אני לא יודע שום דבר. אם אתה לא יודע שום דבר, אז אין ממה לפחד. אין מי שיפחד אפילו. אתה אפילו לא יודע אם אני קיים, אז איך אני יכול לפחד? כן. אם אתה לא יודע אם אתה... נכון. אוקיי, עכשיו נמשיך. אז מה אמרנו? איך נוצר החרדה? אמרנו שיש עכשיו חרדות לא מוגדרות. חרדות לא מוגדרות? אתה שואל את עצמך, איך אני מתמודד עם משהו שהוא לא מוגדר עכשיו? אז אתה אומר ללכת לצד מקיף יותר גדול, להגיד, להשיג ביטחון לא מוגדר. וזה על ידי הבנת ה... כן, אבל זה קונספט, נכון? זה מקיף... מה, אם יש לך פחד מוגדר, אתה מביא פתרון מוגדר, אז עכשיו בחמו לחרדה לא מוגדר, אתה צריך להשיג מקיף לא מוגדר. מה זה אומר מקיף לא מוגדר? נכון. איך את יכולה להגיע למצב ששום דבר לא יפגע בך, אם לא תהיה קיימת? אם לא תאחזי בשום דבר. זה כאילו התבוננות עוד יותר פנימית. בסיפור של רבי נחמן על הבעל תפילה, הוא מסביר שהמדינה של הממון, איך היא התקרבה למלך? בגלל שהיה להם פחדים מהגיבור. למה בן אדם רוצה כסף? כי הכסף מייצג את הביטחון. אבל למרות שהיה להם מלא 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 כסף, המון כסף, אף על פי כן הם פחדו מהגיבור, היה להם את הפחדים של החרדות. ורק שהם, ואז מה אמר להם הבעל תפילה? אמר להם, אין בעיה, בואו תחפשו מאיפה הגיבור לוקח את הכוח שלו, והם חשבו שהם עוד ילחמו בו. אז אומרים, אתם אומרים, שם, משם הגיבור, שם זה החרב שלו, בואו קחו את החרב ותנצחו את הגיבור. שזה בעצם אומר, תנסה לברר מאיפה מגיעים החרדות שלך. ואז אתה תראה גם איפה מגיעים החרדות שלך, אתה תפגוש את המלך, ואז אתה תהיה בחרדות, ואז אתה תהיה בשלום עם הגיבור. הבנו את הנושא הזה? אני רוצה שתפגוש מלאמר שהוא פחד ממוות, ותגיד לו, תשמע, אין בעיה, תעשה מקיף יותר גדול. נראה לי בחיים, אני אומר לך, בתור אחד שחווה את זה במשך שנה, כן, אז למה אתה חושב? למה? זה קרה. לא בגלל שהייתי חכם גדול. סבלתי שנה שלמה, היה לי סיוטים בלילה, פחדתי לישון. אמרנו, זה היה בגיל 11, לא צוחק. שנה שלמה, וזה פתאום נגמר. אם אתה רוצה לראות שאני מדבר עם אנשים שיש להם פחד מוות, ואני מוציא אותם מזה, מה שאתה צריך לעשות, זה כל פעם שמישהו בא לפגישה, תקבע גם אתה פגישה מהצד.
כל פעם שאני פוגש מישהו, תקווה גם אתה פגישה בו זמנית, אז תראה שאני עושה את זה. הבנת? אמרת, אתה רוצה לראות. פשוט תבוא כשיש פגישה מישהו בחרדות, ותאמור, תראה, זה הכל. אני רוצה לראות שתגיד לך. אז תבוא ותראה, תראה, זה הכל. בכיף, נו. כן, תסביר. כשבן אדם יש לו... כשבן אדם מתחיל, עושה דרך רוחנית. אם הייתי מפחד או מה שאתה מפחד, תקשיב. אם אני מפחד או מה שאתה מפחד או מה שהוא מפחד, אני באמת לא יכול לעזור לך. אבל אני לא מפחד. למה? כי אני דפוק, טיפה, מה שאתה רוצה. גם אני לא מפחד. בסדר, אז אם אני לא מפחד, אז אם אני לא מפחד מהדבר שהבן אדם מפחד, אז אני גם לא מפחד להגיד לו שאני לא מפחד. הבנת? אז אם אני לא מפחד, אז אני אומר, מה, הוא לא מפחד? גם אני לא מפחד. אני צריך לחשוב הפוך. כן, מה את אומרת? כשאדם מתחיל לחפור ולבדוק מה קורה אצלו, אז הוא מבין שהכל אפשרי, אז גם אפשרי שיהיו דברים לא טובים. אוקיי. דברים שיעשו לו רע. למה? כי זאת. כי הכל אפשרי. כי זה באמת ככה, כי זאת האמת, זה באמת ככה. כי הפוטנציאל הכל קיים. את זוכרת, שבאתי לרחם כרגע, כן? למעשה זה הבעיה של ההתקשרות. ברגע שאתה קשור למשהו, אז בגלל זה יש פחד אולי. גם. אז כאילו לשבור את ההתקשרות. נכון, רגע, ומה אנחנו אומרים? מה אתה צריך? לעשות מקיף יותר גדול. להגיד, להגיע למצב שאתה אומר, לא משנה מה יקרה לי, זה טוב. או במילים אחרות, בוא נגיד ככה, גם אם אתה, נגיד בן אמר, אני לא מסוגל להגיד שלא משנה מה יקרה לי זה טוב. לא מסוגל, אוקיי. אבל אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, רגע, תעצור. אבל אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה מעצמו, אתה לא תגיד שזה רע. ואתה אומר, אבל איך אני יכול להגיד שמה שיקרה זה טוב? אוקיי, אתה לא יכול, או לא יכול. אבל אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, האם אני בטוח שזה רע? האם זה באמת רע? אז מעצמו אתה תשחרר את כל הפחדים שלך, זה מעצמו יקרה. מה הבנת? שבן אדם ביום יום, אם הוא יהיה אמיתי עם עצמו, בכל דבר, אז הוא ישאל את עצמו על כל דבר, האם זה מחויב, אפשרי, האם זה באמת רע, האם זה באמת טוב על כל דבר, אז גם אם תבוא צורה של פחד או של חרדה, תחושה כזו, חוויה, אז מעצמו זה לא יוגדר כרע, לא יחווה, זה יחווה כן כפחד, אבל זה לא יוגדר כדבר רע. כי תהיה הבנה שזה לא בהכרח אני רע. אני רוצה לחדד את זה, יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת זה פרספקטיבה של היום-יום. כשאני רואה דלת, אני יוצא בדלת, כשאני רואה קיר, אני לא יוצא דרך הקיר. בסדר? אתה אוכל את האוכל ולא את השולחן, זה הפרספקטיבה של היום-יום. אבל בו זמנית, ואם אתה בטוח שיש פה אש, אז תברח. אבל בו זמנית, תהיה במודעות שאתה רק מאמין שיש פה אש, ואתה רק מאמין שאתה צריך לברוח, ואתה רק מאמין שאתה בורח. זה הרעיון. אתם מבינים את הנקודה? כי אם אתה תהיה, כי אם לא, אז אתה תגיד, אין פה אש, ואז אתה תישאר ותשרף, שאולי זה רע בסדר. אני לא אגיד באופן מוחלט שזה רע, כי לא באופן מוחלט זה רע. אבל אף על פי כן זה נקרא אחדות שקרית. כי אתה נכרז בזה שאתה לא יודע. אבל מתוך הלא יודע, עכשיו מעצמו אתה הולך ובורח מהאש. אבל אתה עושה את זה מתוך מקום של לא יודע. יש בן אדם שאומר, אני לא יודע אז אני לא בורח. אבל מישהו שאומר, אם אני לא יודע אז אני לא בורח, זה בעצם אומר שהוא באופן מוגדר לא יודע. אז אומרים, אני לא יודע, אני לא אברח. זאת אומרת, אם אני לא יודע, כאילו הוא אומר, אני לא יודע, הוא אומר, הוא מודע לזה שהוא לא יודע, ואז אומר, אם אני לא יודע, אז זה נוגד את הלברוח, אז אני לא אברח. כאילו, באחדות שקרית. אבל אם אתה אומר, אבל אם בן אדם באמת לא יודע, אז מעצמו הוא בורח. עכשיו, אין פה פיל שעודף אחריך, אתה לא בורח. אתה לא יודע שיש פה פיל. נכון. נו. אז אתה לא בורח, לא מה זה אחדות שקרית? לא, אתה לא הבנת, אתה לא הבנת. לא, אתה לא הבנתי. אני אסביר לך. אני התכוונתי למשהו אחר. אם בן אדם רואה אש, ואומר, אני לא יודע, אני לא בטוח שיש אש, ולכן אני לא אברח, אז קודם כל, אולי זה טוב. אבל אני אומר, שאם בן אדם אומר, אני לא יודע שיש אש. אז הוא משקר את עצמו, אבל הוא רואה אש. לא, נגיד שאומר, אני לא בטוח, אני לא אברח. מה? נגיד שאומר, אני לא בטוח, לא אברח. שנייה, תקשיב, הוא אומר, אני לא בטוח, לא אברח. מה זה בעצם אומר? שהוא אומר שכאילו הוא מודע לזה שהוא לא יודע. הוא מודע לזה שזה אחד. הוא באחדות שקרית. הוא כאילו נאחז בלא יודע.
הוא נאחז, אני לא יודע. הוא מבחינתו עושה הפרדה בין לא לדעת לבין לדעת. אז הוא אומר, אם אני לא יודע, אז איך אני אברח? אני לא אברח. והוא עושה בעצם הפרדה בין הכל אחד. אז זה מה שאני עושה תמיד, הפרדות בין הזה לזה. לבין הנפרדות. אבל אם אתה באמת לא יודע, אז אתה יכול גם לברוח. כי זה לא שאתה לא יודע, זה לא לא יודע ולא יודע. אתה לא יודע, אתה יודע, ואז תשאל, אז למה הוא ברח בסוף? מאותו סיבה שיש קשר עולם קיים. זה לא כמור, אבל זה לא שאתה אומר אני לא יודע, זה שקר להגיד שאתה לא יודע. לא יודע זה הפוך מהיודע. זה מה שאמרתי, זה מה שאמרתי. אם בן אומר אני לא יודע ולכן, זה בעצם אומר שהוא מפריד את הלא יודע מה יודע. הוא מדבר על משהו מעבר. כן, אם אתה באמת לא יודע, אתה לא צריך להגיד, אז אתה לא מתנגד. אני לא יודע, וזה בורח, אני בורח, לא יודע, אני בורח, לא יודע. אתה לא אומר שאתה לא יודע, אתה פשוט בורח. פשוט לא יודע. לא, אבל, ואז כאילו, אז אתה אומר, אז איך הוא ברח? אז זה כמו לשאול, אז איך נוצר המציאות? זאת או שאלה. זה לא גם יודע וגם לא יודע? אתה גם יודע ברמה מסוימת שיש אש, אבל אתה גם לא בטוח בזה. כאילו, זה סוג מסוים שאתה מבין שיש אש, אבל אתה לא חווה את זה, אתה כאילו מבין שיש, שזה יש וזה אין, אבל אתה לא חווה את זה כשונה מהאין הבדל. זאת אומרת, אני מבין שיש אש, אבל מבחינתי זה כאילו אין אש ולא ברחתי. כאילו, יש אש, ולכן אני בורח, אבל אני לא יודע להבדיל בין זה לבין לא ראיתי את האש ולא ברחתי. זה דרך הסוג שלדעתי, זה סוג של חוויית כמו, כאילו, אתה בורח, אבל כאילו, בתוך הלוגיה. מה זה עוזר לי עכשיו? לוגית שאני מבין, כביכול אם אני אתאמץ עכשיו, אני יודע איך הוא מדבר את מה שאתה אומר, אבל אני לא חווה את זה. אני לא במקום לחוות את זה. אוקיי, עכשיו אני אתן לו תשובה חדשה. הוא שאל, מה זה עוזר אם אני יודע לדבר את זה, ואני לא חווה את זה, אז מה התשובה הצפויה? שאני לא, כן, זה לא עוזר לך. אם אתה רק יודע לדבר את זה, זה לא... תכף תשובה אחרת. אם אתה יודע לדבר את זה, זה מגדיל את הסיכוי שתחווה את זה. כי אם אתה לא יודע לדבר את זה, איך תחווה את זה? כמו אור חוזר, בסוף אתה פתאום זה יתפס. אם אתה אפילו לא מסוגל לחשוב על זה, אז איך תחווה את זה? אבל אם אתה מסוגל לחשוב על זה, וזה מתחיל להיות לך הגיוני, ואתה אפילו מסוגל להסביר את זה, אתה אומר, רגע, אולי זה נכון, ואז אתה חווה את זה. אם זה נכון. הבנת? מה הבנת? הבנתי. שאם אפילו אני יודע את זה לוגית. אבל גם אתה מנסה להסביר את זה. קודם כל הוא עונה. קודם כל הוא עונה, נדבר. שמה שיש בו, את השאלה ששאלתי, שאם דומה אני יודע לדבר על זה לוגית, ואני לא חווה את זה, אז אתה אומר, זה כמו שאני קורא ספר, כי ויכול, אני קורא וחוזר, ואני כל פעם אביא עוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועד שיום אחד יגיע המסה הקריטית שאני... לא, לא צריך המסה הקריטית, כן, כן. כן, כאילו עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, עוד משהו, עוד מילה, עוד משהו. כי אם לא תדע שזה קיים, לעולם, אם לא תדע לגמגם באנגלית, לא תדע לדבר באנגלית. נכון. אתה גם רוצה לדעת לגמגם, אחר כך, קודם כל לדעת לבטא את האותיות. נכון. אחר כך לדעת לגמגם, אחר כך לדעת...